זאת השאלה נשאלת. כי מה אנחנו מבינים? ששולחן זה הרכבה של דברים מסוימים. וכיסא זה הרכבה של דברים מסוימים. אבל מה הם אותם? ואם נבדוק מה מרכיב את השולחן, עץ, צורה מסוימת. אוקיי, ומה מרכיב, מה זה עץ? מה שאתה יודע על עץ. ונגיד מה אתה יודע על עץ הוא ביער, ומה אתה יודע על יער ודברים אחרים. ובסוף הרכבות של הרכבות של הרכבות של הרכבות. אבל מה הוא אותו דבר שממנו מורכבים כל הדברים? מה, איפה הוא נמצא? מה הוא אותו דבר שאתה אומר, תקשיב, זה תמיד קיים, ועכשיו מזה נרכיב הדברים. מה הוא? המשמעות שאנחנו נותנים. כי תבינו משהו, תבינו משהו בבסיסי. לא יכל להיות שולחן, לא יכל להיות קיים שולחן, בלי שהיו קיימים הדברים שהם ההוויה של הישות שולחן. בלי המידע שלנו על השולחן, לא יכל להיות קיים השולחן. אבל כל, ואז נלך אחד אחורה, נבדוק. אז במה עשוי השולחן? מדברים מסוים. ונבדוק כל אחד ואחד מהדברים שבמן עשוי השולחן. ומה עשוי זה, ומה עשוי זה, מה עשוי זה. כל אחד גם הוא עצמו בנוי מידיעות מסוימות. נלך עוד אחורה, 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 אחורה. טוב, נשאל, אוקיי. ומה הם אותם דברים שתמיד קיימים שעל בסיסה מרכבנו את הכל? עכשיו אתם תחפשו את זה בהפסקה, וכמובן שהתשובה היא שכלום. אז רגע, אז בואו נלך. אז מה כתוב פה? כל דבר המשמעות שלו נגזרת מהדברים שאתה מייחס אותו דבר. אבל מה זה הדבר שממנו מבוססות כל המשמעויות? כאילו איפה בסוף הדברים, אותם שלושה דברים או שני דברים או חמישה דברים, זאת אומרת הנה יש פה חמישה דברים, עכשיו תרכיב אותם בין סוף צורות ויצאו בין סוף דברים שונים. איפה? אתם גם בשכל מבינים שזה לא יכול להיות. גם בשכל אתם מבינים שזה לא יכול להיות שהדבר הראשון הוא חמישה. כי מחמישה יש לך כמות מוגבלת של צירופים. אתה לא יכול להקים מזה אין סוף דברים. יש פה בעיה לוגית, כאילו. למה אפשר? כי חמישה מספרים, אתה יכול לסדר אותם ברצף. אפשר לעשות מהקירוב. משניים אתה יכול לעשות שתיים. משלוש אתה יכול לעשות שש. נכון? יש את החישוב. אבל מחמש אתה לא יכול לעשות טריליון. קחי חמישה מספרים, את לא יכולה לסדר אותו בטריליון צורות. אבל תכלס יש בעולם טריליון דברים לפחות. אז לא יכול להיות שזה עשוי מחמישה דברים. כי אם זה עשוי רק מחמישה דברים, איך נוצר טריליון צורות? לכן אתה לא יכול להיות חמש, אמר, אבל חפש מהו אותו הדבר שעל בסיסו נמצאים כל הדברים. מה? הבנו? הדבר הגדול מכולם, זה לא? לא, אבל זה, לא, אבל תבינו, לא, אבל תפסו. לא, חפש אתה, תקשיב, חפש אתה, אנחנו נעשה הפסקה, אבל ננסה להתבונן, שאתה אומר שולחן, השולחן הוא מורכב מדברים מסוימים, אבל מה הבסיס שתמיד קיים שממנו הרכבנו בסוף את השולחן? כאילו השולחן מורכב מנגיד צבע וזה, וזה, והצבע יש לו משמעות נגזרת, המשמעות של הצבע נגזרת מדוגמה. בוא נגיד שולחן, נגיד שולחן שחור. דבר שקוראים לשולחן שחור. כדי שתהיה שולחן שחור, צריך שיהיה שולחן וצריך שיהיה שחור. נכון? אבל שולחן זה מורכב מדברים אחרים. ושחור זה מורכב מדברים אחרים. נגיד, שחור מורכב ממידע על השחור. שולחן מורכב ממידע על זה. חיברנו את המידע שפה, נוצר שולחן. חיברנו את המידע שפה, נוצר שחור. חיברנו שם, נוצר שולחן שחור. אבל בוא נלך להתחלה. איפה אותו דבר ראשון שממנו אנחנו מרכיבים את הכל? זה היש הראשון, נו. יש הראשון? מה הוא? איפה הוא? מי הוא? איפה אתה אומר, הנה, זה קיים. תבינו. תתרכז, תעצור. תקשיב. בן אדם, אני אסביר לכם איך זה מתקשר לפרקטיקה. כי זה מלוא, כי כל דבר הוא קבע. אז איפה הראשון? אני רגע רוצה לתת מחשבה. שנייה. תסביר איזה קשור לנושא של ה... אחדות המציאות. אנחנו מבררים מה המהות בעצם. המהות שמקיפה. אנחנו מנסים לגלות מה המהות של הדברים. אני אגיד לך, המהות שמקיפה. אני אגיד לך מילה מעצבנת, משמעות. אני לא מבין לך איך המילה משמעות הגיעה לפה. היינו במהות הדברים, פתאום ידענו למשמעות הדברים. מבחינתי, קח את המילה מהות, תחליף למשמעות. בסדר? ראית את זה פשוט? טיפקס. עכשיו אתה? עכשיו בוא נתקדם. תקשיב, רגע, תעצור. תן לי להסביר, ואחר כך תשאל. תקשיב. בן אדם קונה לבית שולחן, יש לו 1,000 שקל, הוא צריך שולחן וכיסא. השולחן עולה 1,000, הכיסא עולה 1,000. מה קרה? הוא יכול לקנות רק אחד. הוא קנה בסוף שולחן.
עכשיו הוא חווה צמצום. אומר, אני רציתי לבנות שולחן בכיסא, קניתי רק כיסא. זאת אומרת שכשהוא תמיד רואה שולחן, הוא רואה מולו חוויה צמצום. הוא חווה, יש לי פה שולחן, לא כיסא. יותר מזה, כשהוא בבית עובר, אז כל פעם שהוא עובר לשם, הוא רואה ספייס לעבור, שהוא רואה שולחן נתקע, שולחן תוקע אותו, שולחן תורד. השולחן פירושו צמצום. עכשיו, אני טוען שאם תתבונן על מה זה שולחן, אתה תצא מהצמצום. אבל מה זאת אומרת? אתה צריך לשאול את זה לך, מה זה שולחן? כי פעם אחת באחת ההרצאות אמרתי על הקטע שאני לא אגיד לך שתבין את זה כמו שאתה מבין מה זה שולחן, כי גם שולחן אתה לא מבין מה זה. אז זה באחת מההרצאות. שאמרתי למישהו, אתה צריך להבין את זה יותר טוב ממה שאתה מבין מה זה שולחן, כי שולחן אתה לא באמת מבין מה זה. שם תתרכזו. יותר טוב ממה שאתה מבין מה זה אני, כי גם אני אתה לא מבין מה זה. עכשיו לא משנה, זה על שולחן ספציפי. עכשיו, לגבי השולחן, בן אדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, יש לי פה בבית שולחן, השולחן מונע ממני לעבור, הוא מצמצם אותי, סבבה, אני רוצה להבין מה זה שולחן, מה זה שולחן, מה זה הדבר הזה, אוקיי, שולחן זה, זה וזה, זה אוקיי, ומה זה כל אחד מהם, עוד דקת להסתעבות, ומה זה כל אחד מהם, עוד דקת להסתעבות, אוקיי, אבל מה זה בסוף, מה זה? יש. הבנת? זה לשאול מה מהות הדבר. הבנת? מה מהות הדבר? כאילו בסוף, אין בעיה. כאילו מה בסוף? אוקיי, ובסוף זה כן, כן, מה זה בסוף שולחן? כן, מה זה? כי אתה תגיד לי, כי שולחן זה חומרים. וחומרים, אבל מה זה? זה כלום. מה זה בסוף? בסוף, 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 זה מקום מסוים בזמן מסוים. יש מקום בזמן ויש צורה, ומה זה? כלום. שזה דרך אגב תתרכזו, יותר קל תתרכזו, יותר קל להבין, זו שאלה נוספת, תרכזו משהו אחר, יותר קל להבין מהיבט מסוים, יותר קל להבין שמכלום נהיו כל הצורות, מאשר להבין שמשלושה דברים נהיו כל הצורות. לכאורה, עדיף להגיד משלושה דברים, זה לפחות לא מכלום. רגע שאתה אומר שלושה דברים, אתה מוגבל לחוקיות של ההיגיון. כאילו, ברגע שאמרת כלום, אתה אומר, טוב, אם כלום יכול להיות, אז זה כבר לא משנה, אני הוא שלושה, או אני הוא עשרה, אני הוא אינסוף. אם זה כבר עשוי מכלום, אז אם מכלום יכול להיות אחד, אז מקום גם יכול להיות אינסוף דברים שונים. מכלום נהיה אינסוף מקום, אינסוף זמן, ואינסוף צורות. אם עברנו את המכשול של המכלום נהיה משהו, מה שאתה רוצה תכניס פנימה. אבל אם אתה אומר, לא, מכלום לא יכול להיות, זה נהיה משלושה. לך משלושה נהיה 3,000 צורות. איך נהיה 3,000? תתבוננו בדבר הזה, יצאנו להפסקה ונמשיך.